חבר'ה, זה מייקי. זהו, סוף סוף זה הגיע. לפני... אז עכשיו רצתי לדואר, ולפני כמה ימים הייתי בדואר, והייתי בטוחה שהחבילה הזאת הגיעה, וזה לא הגיע זה, זה הגיע הסרטון הקצרצר שעשיתי לכם, של עומר סימפסון דונאטס, גבינה עם הביס. אני חושבת שאם אני אסתכל על תאריך יותר משנה, חיכיתי לו, וגם פה הגיעו דברים סוף סוף. אז יש לנו פופ אחד שקניתי לפני כמה שבועות מהכנס הזה שהיה, בדיזנגוף סנטר, היה מטורף ומכרתי פופים והחלפתי. ואיך האווירה כאן, הכל קשור ליום המתים, החג של המקסיקנים, שאוטוטו מתקרב, כי זה בדיוק באותו תאריך של ההלווין. אז איך אני אסביר את זה בפשטות? קודם כל מלא מתחפשים לזה, וזה משהו שהפך להיות ויראלי נקרא לזה בכל העולם, אני מקווה שאמרתי את זה נכון. וגם בארץ היה תקופה טירוף שאנשים התחפשו לזה, גם היה איזה שיר מפורסם שהיה סביב זה. אני חושבת שאפילו אני התחפשתי סוג של. ולמה חיברתי את הסרטונים? אני כבר צילמתי את הסרטון הזה ואת מה שיש לי פה, ואז שהגיע לכאן פתאום נזכרתי שיש פה משהו שמאוד קשור. לא באמת כאן הקטן שלי פה, שאיכשהו מחזיק לי את הטלפון ששוקל טון, כי יש לי טלפון ענק. בוא נראה. ואני לא יודעת איך אני אפתח את הכל, כי השולחן שהייתי עושה עליו סרטונים ומצלמת, ואני יודעת שמזמן לא צילמתי את עצמי, תסלחו לי שפחות רואים אותי בסרטונים האחרונים. עשיתי פה את השולחן הזה לאקסבוקס ולכל הנושא הזה, כי אני די רושבת, מתכננת לחזור לזה, וגם קצת גיימינג ועוד. צילמתי המון המון דברים, הבעיה אצלי זה לערוך ולעלות, זה לוקח לי ים בזמן. אז לצלם זה לא הבעיה, זה הבעיה זה העריכה. אוקיי, ואני פחות יוצא לי לעשות, אבל לאט לאט. אוקיי, אז אנחנו נפתח, אני אפתח אותו מפה, כי כבר פתחתי אותו ככה, אז אני לא רוצה להרוס, ואנחנו נראה את הפופ המהמם הזה. מי שיודע או לא יודע, שיש לי אוסף פופים די, אוסף פופים, אוסף של בטמנים פופים די גדול, אני קצת עצרתי את האוסף הזה, כי מבחינת מקום זה כבר אחד בתוך השני. בכלל, עצרתי הרבה קניות של פופים, כבר סיפרתי את זה. אני בוחרת אותם בפינצטה. וואו. עומת אנחנו נתרשם מהפופ המדהים הזה. ובאמת פופים מסוימים שהם כל כך מיוחדים, כי יש להם איזה עיצוב, איזה משהו ארט, אומנותי, משהו שבאמת מדבר אליי, מעבר לסתם דמות שאני אוהבת מאיזה סרט, צריך להיות בו משהו, משהו שכזה כיף לי להסתכל עליו. עכשיו באמת לא הראיתי את הקופסה, אני רגע אשים את זה. זה של הרלי, של את ג'וקר ואת הבטמן. אני חושבת שאלה לא הגיעו לארץ, אבל אל תתפסו אותי במילה. תמונות פה בצד, אם בטח כבר ראיתם קצת של החג הזה, או עכשיו אני אשים ואני אסביר. החג הזה זה יום המתים, זה בתאריכים של הלווין. אמריקאים יש בעולם הנצרות, אוקיי? בעולם הנצרות יש המון זרמים, שזה השתנה מפה לאוזן במהלך אלפי שנים. וכמו שבדת שלנו יש דת כזאת, הדתיים האלה, כיפות סרוגות, כיפות שחורות, עם פני גלח, עם פלי גלח, עם שני גלח. אז אני לא יודעת. גם פה יש כל מיני זרמים אצלנו. אבל שם הזרמים מאוד שונים לפעמים, ויש כל מיני נואנסים קטנים. אז יום המתים זה חג של המקסיקנים, הלטינים, ספרדים, יותר הג'אנר הזה. והם חוגגים את זה, בעצם נותנים כבוד לאבות אבותיהם, למתים. הם עולים לבתי קבר, שמים פרחים, עושים איזה פסטיבל שלם. למשל בניו אורלנס, בכלל כל המיסטיקה והבודה וכל הביזרים האלה, שם זה היסטרי, ויש פסטיבלים וחגיגות ומתחפשים, כמו שאולי שמתי כמה תמונות. אז זה יום המתים, בעצם נותנים כבוד למת, לאבות אבותיהם, משהו כזה. ובמקביל יש את הלווין שאנחנו כולנו אוהבים. מאבן המאמם הזה,
ועכשיו, חברים שלי, אחרי ההסבר הזה, אנחנו ישירות, ישירות, רגע, אני חייבת לשתות איזה שלוקי, אני עושה הרבה שייק פירות לאחרונה, עם דברים בריאים. אוקיי, אנחנו ישירות הולכים לפתוח את הדבר הענק הזה. איך נעשה את זה? זו שאלה נהדרת. כי הכל פה מאוד מאוד צפוף על השולחן מחשב שלי. ככה התחלתי דרך אגב לצלם בשולחן המחשב. הבית, אני כל פעם משנה אותו בגלל הפופים וסדרים. הסלון שלי הוא כבר לא סלון כמו בבית רגיל. אין לי אפילו טלוויזיה פה. היי חבר'ה, עשיתי עצירה. עכשיו אני עורך את הסרטון הזה שצולם לפני איזה שבוע ו... היה לי שבוע עמוס, לא הספקתי. ופתחתי את הקופסה, אני פשוט עורכת את זה קצת. אני כל כך התבאסתי כי הקופסה קיבלה מכה וכמה מהפופים נפגעו, אתם עוד מעט תראו, אבל כל כך התבאסתי שיצאתי מהריכוז של הצילום. אז לא נורא, עבר שבוע וחצי, אני מאחורי זה, אבל התבאסתי ברמות קשות קשות. היה לי קשה לצלם. אבל הפופ שקשור לבטמן, ליום המתים, מוכנים? טרן! טוקי דוקי, לא מזמן עשיתי על זה סרטון והסברתי כל כך הרבה, אז אני לא אכנס להסבר מה זה טוקי דוקי, חוץ משזה משהו פסיכי. אני אשתדל כן לשים דווקא את הלינק, תזכירו לי אם שכחתי, את הלינק של הסרטון הזה, כי באמת זה וואו, אבל אני לא הולך להיכנס לזה עכשיו. אז יש לנו את הפוני הזה, יום המתים. פתאום נזכרתי שזה מה שהולך להגיע, שזה מאוד קשור. זה אולי נראה לי הפופים היחידים בסטייל הזה, אבל תראו מה קרה פה. זה לא הארוס יותר, זה החצי ארוס. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות את כל השקע פה, את הדבר הזה. איזה בסה. ממש. מילא אחד שאומרת ממש ארוס וזה, אבל גם זה, כל הקטע הזה פה, אתם רואים? השקע הזה מבאס מאוד. אולי אפשר לגעץ את זה, I don't know, לסדר את זה. לפחות זה לא מקדימה. לפחות זה לא מקדימה. הם שמו את זה בקופסה כל כך קטנה, הכל נהיה שם לחוץ. יואו, איזה יפה. אוקיי, אנחנו עומד כן נפתח אותו. בואו נראה עכשיו את הפופ שהגיע, שהוא קשור ולא... זה כבר פחות קשור, אבל זה עדיין טוקי דוקי. פרם! זה היחיד שיחסית לא נפגע. והוא אחד שאני, כאילו אני שמחה שהוא לפחות לא נפגע, כי הוא יותר פייבוריט שלי לעומת השלישי שאני אראה לכם. יש אקלוסיבי אחד שאין לי איך להשיג, אתם רואים את אלה? אלה השגנו, אלה כבר הגיעו הביתה, ואפילו יש לי דנוטלה פעמיים, מי שזוכר. שוב, אני לא הולך להיכנס לעומק, גם זה יש לו איזה שקע מוזר, אבל לא נורא. וואי וואי וואי, אורייט. ואתם רואים, זה הסיכה נחמדה, זה של ה... זהו. ואני חושבת שעדיין אפשר לקנות אותם, למרות שזה של הכנס, נראה לי חלק נשארו, אוקיי? והאחרון ש... נהרס לי. למה? אבל זה ממש נהרס, חבר'ה. טאנן! אז הם רואים, זה קצת, המדבקה שלו טיפה שונה. ותראו מה הולך פה. אני לא יודעת כמה אתם רואים את הפגיעה, אבל זה נורא, נורא. שוב, עדיין זה לא לגמרי מהקדימה, אבל כל הקופסה פה הרוסה. תראו מה זה. ממש מעוך פה. איזה נוראי זה, איזה נוראי. זה יכול להיות יותר גרוע, זה ראיתי כבר פופים שקווט שלם, אבל לפחות הקדימה לא נפגע, והאחורה, אבל זה כאילו כמה שהוא אקסקלוסיבי, ואני לא יודעת אם הוא יעלה במחיר עוד כמה שנים, זה לא אישיו, בוא נגיד באמת מזל שזה לא מקדימה, אבל בוא נגיד שהערך שלו כרגע צנח בטירוף, איזה בסה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? גם זה, גם זה. איזה באסה. טוב, אז עכשיו שהתבאסנו טיפה, בואו נפתח את זה. נפתח אותם רגע, נפתח את זה הראשון.
נראה אותו לפחות. אני לא יודעת אם לפתוח את השאר, אני כאילו, אני שוקלת, אם מישהו יודע, האם אפשר לקבל זיכוי או החזר, או שישלחו לי שוב מפופ קולצ'ה, אני אשלח להם מכתב, נראה מה, מה לעשות. זה לא מקובל. וואו. וואו, כמה הוא יפה אבל. אימאלה. יש לי, אני מקווה לשים תמונה של זה שלא הסקתי, כי הוא מהדורה מאוד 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 מיוחדת, ואם אתם לא גרים בארצות הברית, סיכוי שתשיגו אותו קלוש. היה איזה תחרות, איזה משהו להירשם, אבל לא הסקתי אותו. וואו, איזה מטורף שתי אלה. זה כאילו בטמן יש לו סוס. הוא יוצא. פוני, וואו. אני חולה על האומנות הזו. איי. בואו נמשיך. לא ציפינו למכה הזאת, לא ציפיתי שזה יקרה ככה. אבל למרות שאתה יודעים מה, באיזושהי צורה בא לי לזרוק את הקופסאות ולשמור את זה בלי הקופסה, כי טוקי דוקי בדרך כלל זה בלי קופסה. כאילו יש כמה, אבל אז זה האקסקלוסיבי הזה. איזה מגניב עם הקקטוס. אז כן, כמו שאתם רואים, עדיין קצת אני מבואסת שם שצילמתי פה ושם. אבל לא נורא, זה עברתי את זה, שמתי אותם בפרוטקטורים, ולא עשיתי עם זה הרבה כרגע. נראה, לא נורא. אני אשרוד עם זה עם המכה. אני כל כך אוהבת אותם, גם הרעיון, לא נראה לי שאני רוצה למכור אותם אי פעם, או קטע כלכלי. שהקופסה נפגעה, זה כן מבאס, אבל אני נראה לי מקסימום יזמין עוד אחד כזה אם יש, אני בטוחה שאני אוכל להשיג במקרה הכי גרוע. זהו, בואו נמשיך בסרטון. עוד טיפה נשאר לנו, ואני חושבת שגם צילמתי את ההפתעה בקופסה השנייה, או שכבר הפרדתי את הסרטונים, אנחנו נבדוק עוד שנייה. מדהים, הכי מדהים. לפחות הוא לא נפגע, יו, אני צריכה עוד אחד כזה. אני רוצה שתיים מכל דבר, אני לא צוחקת. וואו, וואו, אני פשוט אולי אעשה עוד הזמנה, אני לא יודעת מה לעשות. אימא לך, אתה יפה. או אי, יותר נכון. איזה מהממת אי. יו, זה כל כך יפה בעיניי. אין לי איך להסביר את היופי הזה בעיניי, שוב, כל אחד ומה שהוא אוהב, אבל זה מדהים בעיניי, מדהים. איזה יופי. אוקיי, אז וואו, אך סרטון הרבה יותר ארוך ממה שתכננו, הרבה יותר ארוך. אז בואו נעבור להפתעה שלי, כי קצת נכנסנו לבאסה של הקופסה, אבל יאללה, אני יוצאת מזה. וואו, אני יוצאת מזה. מטורף. מה שקורה פה מטורף. אוקיי, מוכנים? ההפתעה, אנחנו נקצר. רציתי להראות לכם עוד פופ, אבל אנחנו נקצר. מוכנים להפתעה? אוקיי. רגע. יש לנו פה... בוא נגיד, מזמן לא עשיתי על פופים ככה לעומק, אז זה בסדר. ויש לי המון פופים שנראה לי שלא ראיתם, או לא נתתי להם מספיק פוקוס. עליהם פוקוס, אז אני אעשה איזה סרטון של כל מיני פופים מנושאים שונים, אבל שלא צילמתי בקרוב. אוקיי, מוכנים לזה? פופ שחלמתי, היה לי ביד, פספסתי, מהמון סיבות לא הצלחתי להשיג אותו, סוף סוף זה קורה, הגריל שלי, הגריל זה משהו נדיר, משהו שאני לא השגתי, משהו ש... אני לא בטוחה שהוא כבר כל כך יקר כמו שהוא היה, אבל בשבילי הוא מיוחד מאוד. עכשיו האוסף בטמן שלי, מושלם. טאדאן! או מיי גאד! כן. הבטמן רמבו הזה, המדהים הזה, סוף סוף ביד שלי. בואו נפתח אותו מהר, כי הסרטון מאוד מאוד התארך לנו מהתכנון. וואו, ואני מקווה שבכל זאת אתם נהנים. רגע. וואו. אז סוף סוף הסקתי אותו, כבר כמה חודשים הוא אצלי את האמת. אני הסקתי אותו, איזה בחור פרסם את זה, וכשהלכתי לו הודעה, נתן לי מחיר מאוד מאוד הגיוני, כי בעבר היה לו מחירים מאוד יקרים. יכול להיות שירד לו המחיר או לא יודעת מה,
אבל זה לא חשוב לי כרגע. רגע, נתקע לי פה משהו. גם אז זה נתקע לי, כן. אין עם זה בעיה. כי צילמתי את זה קודם. טוב, יש פה איזה בעייתיות. ככה זה, לא הולך, שלא הולך, לא הולך. יש ימים כאלה. פלסטיקה, זה משגע. מה נתקע? וואו, ממש תקוע. אוקיי, סוף סוף. הרסתי את האפקט. אוקיי. וואו, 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 וואו. רגע, נהיה לי פה בלגן, אין לי מקום פה בשולחן הזה. אוקיי, אוקיי, וואו. זהו חברים, עד כאן. ניסיתי לקצר עד כמה שאכלתי את הצולם הרבה יותר. חתכתי די הרבה, בטח הרגשתם. אבל זהו, אז ניקח את הבאסה בסבבה, ואני עדיין צריכה שהם הגיעו. ובזמן להוסיף באמת סרטון כזה על פופים והרבה פופים. חבל שנהנתם, יאללה ביי, ואני מתכננת סרטון מאוד מיוחד להלווין. אז אם הגעתם עד הלום, שמעתם כל מה שאמרתי, אז אתם יודעים שהולך להיות הפתעה בסוף החודש. ביי!